חד משמעית. פשוט לא. בוודאי, הרי שמענו את זה בדיונים הקודמים, אבל רצינו להעמיק בסוגיה של ביטול עילת הסבירות, וההשפעה הספציפית שלה, כדי, אתה יודע, אחד הדברים שקרו כתוצאה מהשיחות בבית הנשיא, היה שהציבור אמר, חלק מהציבור, עילת הסבירות זה הדבר הקטן ברפורמה. התפקיד שלנו כאן בוועדה היה להראות שמכיוון שלא מדובר בצמצום עילת הסבירות, אלא בחיסול עילת... חבר הכנסת סגלוביץ' הצטרף, אז רק אסביר לו, אני ביקשתי לעבור לדבר מכאן, כדי שציבור הצופים יראה כמה חברי קואליציה נמצאים איתנו. איך אכפת להם מהרפורמה? איך הם רוצים לשמוע את מה שיש לך בתור ניצב בדימוס במשטרה לומר על עילת הסבירות? יושבת כאן שרה לשעבר, שהתעסקה עם משק האנרגיה של מדינת ישראל, אולי יש לה משהו לתרום מהניסיון שלה, יושבים פה חברי כנסת, בסופו של דבר עתירי ניסיון, זה לא מעניין אותה. זו חבורה שמעניין אותה רק השגת השררה, רק השרת החסמים מעל היכולת שלהם למנות מקורבים, לפטר את מי שעומד בדרכם, ולכן הם לא פה. תדעו אזרחי ישראל, שבשעה שחלקכם צופים בערוץ הכנסת, אחרים חושבים איך הם יוצאים מחר למחאה, חברי הקואליציה או אוכלים דג סלמון בבר מצווה של הנכד של גפני, או ישנים פה במלון, כי אתם לא מעניינים אותם. עכשיו, אחרי שאמרנו את זה, כבר אני חושב שהציבור הבין שהקואליציה לא כאן, חוץ מחבר הכנסת קלנר, שהוא היושב ראש, עוד חצי שעה יגיע איזשהו... תורן אחר. רוטמן לא פה. מי שלא יודע, רוטמן לא פה. אז עכשיו שאמרנו את זה, אז צריך לומר את הדבר, את הדבר הבא. תראו, אנחנו הרי דיברנו כבר עד כלות על, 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 או ניסינו לדבר עד כלות על עילת הסבירות. 19 שעות אפשר לקבל חוות דעת מקצועית. לא, תקשיב, ביקשנו, תקשיב, גם אם הייתה נוחת עכשיו, כמה שעות ביקשנו? חוות דעת מקצועית של הפצארית. רוטמן לא היה... זה נפלא. כל פעם ש... אני לא מאמין. אוקוס פוקוס. חברים, אני לא מאמין. אני עוד פעם רץ, הבמאי, תסתכל. ואטורי, לך אליו. ואטורי, לך אליו עכשיו. לא, לך. חבר הכנסת ואטורי. עוד חבר כנסת מהקואליציה הגיע. קפטן ואטורי. אמרנו, בוא נראה מה קורה שחברי אופוזיציה משועממים. לא, לא משועממים. בוא, בוא, תשב, אנחנו רוצים לדבר איתך, בוא. שלא תרח... שב, ואטורי, שב. אין פה עניין של רפורמה. שב, ואטורי. בוא נדבר על זה רגע, בוא נדון בזה, אולי נשכנע אותך. ואטורי, שב, שב. ואטורי, אולי נשכנע אותך, שב. רגע היסטורי. תעשה לו סאונד של הספינה. ואטורי, יצטרף לדיון בעילת הסבירות. בוא, אולי תלמד. שב, שב, לא, אבל אתה... לא, אני כל הרבה. ואטורי, בוא. תעשה לו סאונד של ספינה כזה. אנחנו נעשה עכשיו, אולי הוא יבין שהוא בסביבה... חבר הכנסת קלנר, נעשה סמינר בהסתייגויות, ואתה מבזבז את זמנך. אנחנו ממש לא חבר. על ואטורי, חבר כנסת יקר וחבר יקר, אבל... מכיוון, ואטורי. לא, לא, אבל עכשיו הזמן תיקון שלו. הוא מדבר שעה וחצי כבר על שטויות. אתה לא יכול לדבר על זמן ההסתייגויות שלנו. אבל אנחנו רוצים לומר לציבור הישראלי, אל דאגה, חבר הכנסת ואטורי בא ללמוד קצת על עילת הסבירות, הוא לא היה פה באף אחד מהדיונים, הוא מקבל הרי פקודות מלשכת ראש הממשלה, אמרו לו להצביע על עילת הסבירות. זה לא ראש הממשלה כבר. הוא לא יודע. כמו שהציבור בישראל רואה, מר קריב מאוד מוטרד מנושא עילת הסבירות, ולכן הוא עושה פה התבטחות וכל מיני ממשעמם לו. לא, ממש לא התבטחות. זה מאוד מצחיק. אבל יש חשיבות. אני ראיתי אותך כמו ליצנות, עשיתם שם. אבל יש חשיבות, למה הצטרף אלינו החבר ואטורי. אולי תן לי לדבר, אני אסביר למה הצטרפתי. אתה לא יכול לדבר, זה זמן... לא, לא, אין זכות דיבור. זה שעות של האופוזיציה, ניסים. זה זמן דיבור שלנו. רגע, יש לי דיל. אני מבקש לעצור את השעון. תעצרו את השעון. כן, נעצור את השעון, ואז אתה יכול לדבר כמה שאתה רוצה. אתם מבינים מה קורה? לקואליציה אין זכות דיבור, זאת אומרת, זה רק לאופוזיציה. מי שרואה אותנו רואה את המצב, תראו איך חשבתי את האופוזיציה בכלכלתה. אתם תצטרכו לעצור. אסור לנו לדבר. אנחנו בעד. רק לאופוזיציה. אז תמשיכו לדבר. ניסים, זה הנמקה של הסתייגויות. אייל, רק בוא נעצור את השעון ב-11 ו-18 דקות.
רגע, שנייה, תנו לך לדבר. רגע, אנחנו רוצים לדון בזה. תשמע, אני שמח. בזמן ההנחות שלהם. אני שמח למה חבר הכנסת וטורי יצטרף אלינו. כי אני לא יודע אם הציבור יודע, זה קצת זה הערת צד. בחלק גדול מהדיונים, מר וטורי לא נמצא. אבל מי שנמצא כאן זה אורח הכבוד של חבר הכנסת וטורי, משה מירון. אוי אוי אוי. אבי קמפיין השמאלנים בוגדים. הוא יושב פה באופן קבוע. כל אלה שהתלוננו הכניסו פה אנשים אנרכיסטים שהשתוללו במליאה. אז ידעו אזרחי ישראל. ואני לא הגעתי לדיונים ואני ממלא מקום. איזה זמן הנמקות שלנו. הגעתי בדיוק שלא נעים לך. חבר הכנסת וטורי מיוצג בוועדה. האמת היא שהוא באמת מיוצג. כמשה מירון, אביר. תגיד, הפלגה הייתה או לא, ניסים? מחולל קמפיין משה. זה לפני הפלגה. תן לו הנחה. תן לו הנחה, זה לפני. ראה, אני לא עושה איתו צחוקים, מכיוון שאדם שמכניס לפה כל יום, כולל הערב, את מי שעומד מחוץ למשכן וצועק על חברי כנסת שמאלנים בוגדים, בסדר? אז האדם הזה לא ראוי שנתבדח איתו. מדובר על אדם ששותף למסע הסתה, שהוא המשך ישיר למה שראינו בשנת 1995 בכיכר ציון. אני לא מוכן, להחליף בדיחות עם אדם שמכניס לפה כל יום אדם אחר שקורא לי בוגד. זה לא מצחיק אותי. לא מצחיק אותי, והציבור צריך לדעת. חבר הכנסת וטורי לא טרח להיות באף אחד מהדיונים, או ברוב הדיונים של עילת הסבירות. כמו חלק גדול מחברי הקואליציה, היו פה דיונים שלמים שבהם ישבו 20 חברים. קרין. מהאופוזיציה שדיברו ודיברו לעניין, למרות שהיושב ראש רוטמן פעם אחרי פעם העיף אותם מהחדר, סתם להם את הפה, התנהג אליהם בגסות. את הדברים צריך לשים על השולחן. צריך לשים על השולחן. הוועדה הזו ידעה ימים מאוד מאוד סוערים, והיא ידעה מגוון של יושבי ראש, כדרך אגב יושבי ראש שחלקם לא היו ידועים כאנשים הכי שקטים בפרלמנט הישראלי.